שלום, היום אני רוצה לדבר על הקוורטה. קוורטה זה מרווח של ארבעה צלילים, דו, רה, מי, פה, דו, פה, שיש בו 2.5 טונים, טון, טון וחצי טון. הוא מנוגן או רק על הלבנים או רק על השחורים. חוץ ממקום אחד, וזה המקום הזה, פה, כדי שיהיו לי 2.5 טונים, אני צריכה לנגן את צי במול. פה, סי במול, לא לה דיאס, אלא סי במול, ופה, פה דיאס וסי, ואז אני ממשיכה, רק לבנים או רק שחורים, את הקוורטה ניתן בתווים לזהות קצת יותר בקושי. אם נזכר בסקונדות, ראינו תו אחד על הקו ואחד בבינה, ויש צפיפות, מיד רואים שזאת סקונדה. הטרצה היא מאוד קלה, או שהתו רק בבינות, סטרצה, או רק על הקווים. הקוורטה היא משהו באמצע. אם זה התו שלי, אני אדמיין טרצה, ואז אני מוסיפה סקונדה. עכשיו יש לי קוורטה. ויש כאן מעורב, גם בינה וגם קו. ואם הציל שלי הוא על הקו, אני אדמיין את הטרצה, ועוד סקונדה. זאת הקוורטה. צריך קצת לחשוב. לא קופץ מיד לעיניים. הסאונד של הקוורטה, קוראים לו סאונד ריק, או זך, מרווח זך או מרווח ריק. מרווח שאין בו רגש. אם אני אוסיף קוורטה לקוורטה, לא יקרה שום דבר טוב ולא יתווסף פה שום דבר. כשאוספנו טרצה לטרצה, יצרנו את האקורד והתאהבנו בו. הוא מלא רגש. הקוורטה לא ככה. ובאמת הקוורטה הייתה מרווח מאוד אהוב בימי הביניים על הכנסייה. המוזיקה שם הייתה צריכה להפנות את עצמה רק לרגש האהבה לאלוהים, ולא לבשר ודם. הטרצות אז היו מוקצות, אסור היה להשתמש בהן. אסור בכמעט. הקוורטה יוצרת מעגל שנקרא מעגל הקוורטות. מדו עד דו. בחמש אוקטבות אנחנו יכולים לחסות את כל צילי המקלדת. הדבר הזה יכול לקרות רק אם נגן סקונדות קטנות. אם ננגן סקונדות גדולות, יש פה צלילים שלא ניגענו. אם ננגן טרצות קטנות, יש צלילים שלא ניגענו. ננגן טרצות גדולות, הרבה צלילים שלא ניגענו. אם ננגן קוורטות, כאמור, נחסה את כל הצלילים. אפשר לנגן את הקוורטות ברצף בלי להתפרס על כל המקלדת. תראו איך זה קורה. נתחיל פה בדו, נעלה קוורטה. במקום לנגן פה את סי במול, לנגן אותו פה. קוורטה. את לה במול, לנגן כאן. קוורטה. פה דיאז, או סול במול, כאן. סי, חזרנו לשחורים, מי, לה, את רן ננגן כאן, סול, דו, ובמהירות זה יישמע ככה. המנגינה הזאת מופיעה בהרבה שירים כמהלך של קו הבאס, וכדאי להכיר אותה.